culture buzz, shalom. I'm Ayana Fori. I was born in Ramot Hashavim and live in Tel Aviv. I'm reading from my book, I Will Kill You and Make You More Beautiful. והדיבור לא מת, הוא חי. השפה שסועה, בעיקר שאף אחת, כלומר אני, שיקורה. מעין חלום או חרדה תוקף, שדה ירוק זוהר מחולק לריבועים, שתי וערב. אני בקצה אחד, שולחת כדור לעבר השני, והמשחק הוא משחק מחשב רטוב. פתאום נולדתי אחרי שעמדתי ברחם אמי, והובאתי לעולם מסולק דרך ניתוח קיסרי. אחריי, גם תורן ששאר האחיות הגיע, וגם אין הובול עולם זה, בדרך זו. בבת מצווה שלי, נפל ראש הדג שהזמנתי לצלחתה של חברתי, וזו צרכה. בדג על הדן הקטי את נשמתי לאחר אכילת הדג, והוא יצא בצורת כנפיים לבנות שיורדות עלינו, כמו שלג. פעם האמנתי באלוהים, היום לא. אף אחת, כלומר אני, חטפה סכיזופרניה בגיל 17. השאלה האם זה יכול להתקיים במציאות. התפללתי לאלוהים שימצא לי אהבה. בגיל 8 שמתי כסף מתחת לכרית, וביקשתי והתפללתי כל הלילה שייתן לי אחד ויחיד, וזה יוכל להעביר אותי משמיים לאדמה. אמא מצאה את הכסף, אך לא אמרה כלום. שמצא סיגריות בתיקי לאחר 10 שנים צרכה עליי, וכמעט הקיא דם וכליות עליי. מגפי האש לא יוכלו לבוא. הצעתי חברות לתומר. הוא הסכים מרחמים. פחדתי מסמים. ראיתי את יואל מעשן והופך לסוס. דואר על עצמו ורב על גבו. לא יכולתי לעשות דבר. אף אחת, כלומר אני, מודעת לכך שעכשיו כותבת. אולי אתה קורא, מודע גם, ולא נכנס לעולם. הכי קשה לראות את הראש. כי הוא זה הפנים. זה הלא נראה. פונה אליי ופנימי פנימה. הפנים חשופות. משאירות את הבסיס הכי אנושי גם אחרי המוות. ממציאה דברים, משקרת. אמא רעה, אבא משקר. אמא משקרת, אבא רע. תמר שקטה, מוזרה, לא מדברת עם אבא ובורחת. מה קרה שם? שואלת ורבה, מחליפה חפצים, תמר מחזירה לעצמה, שוב כועסת, שונאת, מקנה. אבא מגיע, שומעת הליכה ונקישות מקל על הרצפה. כמו רגל שלישית שלא מחוברת היטב לגוף. ורוקדת, קוראת, מתנדנדת, ושוב כועסת עליי. מביאה סלים מהאוטו. אוכל, ממתקים, ניקיון, מתי זה ייגמר? עוד ועוד, כבר אין לי כוח.